ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה, מה שלומכן? היום יום חמישי, למד ג' בעומר ורמדאן כרים. חג שמח. אבל זה בעיקר חג של סאגות. הסאגה של הממשלה הפריטטית שמעסיקה את כולנו. לא סתם מעסיקה. יש לנו ראש ממשלה שעומד לדין על שוחד. ועוד מיני עבירות. ועל הדרך הוא מנסה גם לעבור על חוק יסוד הממשלה הנוכחי, שאותו הוא כתב וחוקק, ואז הוא רוצה להגיד שמי שעושה בלגנים זה בני גנץ. ורק אחרי שהוא הבין שגנץ לא התקפל, הוא גם חורך את בית המשפט. בדיחה? לא. אלו הם חיינו, חייכו, אכלנו אותה. תנו לי רגע להסביר ברשותכם. בדרך כלל יש הסכמים קואליציוניים. הסכמים קואליציוניים לא שווים את הנייר עליו הם כתובים. היינו, אין להם תוקף משפטי. כל דיילים גבר. זאת ידע בני גנץ כשנכנס עם נתניהו לקואליציה. הזהירו אותו. אמרו לו, הוא לא מקיים. אז הוא אמר, אני רוצה ממשלה פריטטית, עם חקיקה. בעקבות זאת, שינו את חוק יסוד הממשלה, וכוננו ממשלה מחולקת על פי חוק. שני סעיפים חשובים יש לנו לדון בהם. אחד, על פי החוק, שר המשפטים יהיה מכחול לבן נקודה. שתיים, בני גנץ יהיה שר ביטחון וראש הממשלה החלופי. על פי החוק, בנובמבר הקרוב, אם לא תקום קואליציה וישנו את חוק יסוד הממשלה, בני גנץ ייכנס למשרד ראש הממשלה. אין דרך אחרת. כמו כן, על פי אותה חקיקה, שר המשפטים לא יכול להיות מהליכוד. מר אופיר אקוניס, הוא יהיה אך ורק מכחול לבן. מכאן החלה סאגה לא ברורה. אופיר אקוניס מונה לשר המשפטים בכהונה הקצרה בהיסטוריה של שר אי פעם. 7 דקות כולל הברכות. ואז נוטרל על ידי היועץ המשפטי לממשלה, היות ומינויו אינו חוקי. אם אני רוצה להסביר, זה כמו שראש הממשלה מחליט שמעתה באור אדום מותר לנסוע. אסור. זה החוק. התחיל בלגן בישיבת הממשלה, והיא נעצרה. העניין יום למחרת מגיע לבית המשפט העליון, ובשבתו כבגץ הם מסבירים את החוק לראש הממשלה שחוקק אותו, שהבין שהוא מתח את חבל הספינים קצת יותר מדי, ובמהלך נואש שלא לומר בעייתי, ולפני שבגץ מכריח אותו למנות את גנץ, הוא מקיים משאל טלפוני בין חברי הממשלה, וממנה את גנץ לשר משפטים. כל זאת לא לפני שאופיר אקוניס, שנעלב מהסיבוב שעשו עליו, לא משתתף בהצבעה. כעת עולות השאלות הבאות. מדוע מחזיק בנימין נתניהו את המדינה כחצי שנה ללא שר משפטים מאז שאבי ניסנקורן התפטר? מדוע נתניהו מנע את מינויו של גנץ למרות שהוא ידע והכיר את החוק? מדוע הוא חיכה להגיע לבית משפט עליון? אין לי תשובות. אתם תחשבו לבד. כל הסאגה מביאה את הנשיא ראובן ריבלין להגיד שאנחנו לא חיים במשטר חוקתי, אלא תחת האשליה שזה המשטר בישראל. עוד אמירה חמורה וחזית נוספת בין הנשיא לראש הממשלה, כאילו לא מספיק. נראה לי שנתניהו משתמש בכל הארסנל, כולל פגיעה בעבודה השוטפת של הממשלה, בניסיונו למנוע את הליכתו, לאופוזיציה. לדעתי, נתניהו הצעיר היה רואה בזה סימן קלון. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות. תראו איזה יופי. אפשר להיכנס לפייסבוק, ללחוץ הכפתור ההצטרפות לקבוצת משכן לילה, לשלוח לנו נושאים לשידור, דעה בדקה, שאלות, תגובות, ובעיקר להשתתף בשידור החי שלנו. למי שרוצה, אנחנו בשידור חי גם בטוויטר, בטלגרם, אנחנו הערוץ הכי שווה. חפשו חמל ערוץ כנסת. באינסטוש יש לנו תמונות, סרטונים ועוד. תודה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים, ואיך אומר מישל, מה אתם רוצים? זה אותו נתניהו שאמר שראש ממשלה תחת חשדות לא יכול לכהן בזמן אולמרט. בושה. שלא תזוזו, משכן לילה, מעברון ומתחילים.
ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה. אני צריך להגיד חג שמח, כן? ל"ג בעומר, חג, מי שחוגג, שיהנה. רק שימו לב, אל תדליקו מדורות. זה אסור, זה לא חוקי הערב. אין. ואם אתם נוסעים להר מירון, קחו בחשבון 7 שעות של פקק בדרך, כי להבנתנו יש שם כבר מאות אלפים, אז זה גם סיפור לא פשוט. בקיצור, תיזהרו, אם אתם חוגגים, עדיף שתעשו את זה בצורה שהיא חוקית, ותיהנו מהחג. כמובן, רמדאן כרים לכל אחי ואחיותיי המוסלמיות והמוסלמים. ואנחנו רוצים היום, יש לנו תוכנית עמוסה, הרבה מאוד, כמו שאני אוהב לעשות, הרבה מאוד נושאים יש לנו על המדוכה. אנחנו נתחיל עם הנושא הפוליטי, שי ניב, יועץ אסטרטגיה, פרשן הפוליטי לשעבר של גלובס איתנו. ערב טוב, שי, מה שלומך? ערב טוב, מצוין. הייתי בדרך למירון, אבל כשהתקשרתם, עשיתי יותר. שמעת על 7 שעות של הפקק והמאות האלפים, ואמרת, אוקיי, וריאנטים או מאות אלפים, אני נשאר בבית, חכם. אבל בוא נדבר על הימים האחרונים, אתה יודע, זה קצת מצחיק אותי. אנחנו מנסים לדבר עם אנשי ש"ס, הם לא עונים. אנחנו מנסים לדבר עם דגל התורה, אגודת ישראל, הם לא עונים. ובינתיים איכשהו נראה שבנט כבר תופר את העניינים. בוא, מה התחושה? זהו, נגמר? תראה, זה נכון שאנחנו, אני מניח שגם תכף נדבר על הסיפור של מינוי שר משפטים, כי זה היה איזשהו רגע מכונן, שאחריו נדמה היה שאנחנו מתכנסים באמת לכיוון של ממשלת שינוי. אבל עד שזה לא נגמר, קשה לראות באמת את הסוף של הסיפור הזה. אנחנו שוב חוזרים לזה שהזוגיות בין בנט לשקד היא מורכבת מאוד, היא יושבת שם על חתיכת רימון שכבר הוסרה ממנו הנצרה. הסיפור הזה רחוק מלהיות גמור, ואין לדעת, באמת שאין לדעת איך זה ייגמר. אם אני ממש צריך לנחש, אז אני חושב שאנחנו עדיין קרובים יותר לממשלת שינוי מאשר לממשלה בראשות נתניהו, שכרגע אנחנו פשוט גם לא רואים את הקלפים שם מסתדרים. עכשיו, אם אני מדבר על כל זה, ואתה רוצה לדבר על הפיאסקו, בוא נדבר על הפיאסקו. אתה יודע, אנשים מדברים על הפיאסקו כאילו הוא התחיל שלשום ונגמר אתמול. זה לא נכון. אבי ניסנקורן התפטר בדצמבר, להזכירכם. לא אתה, לשאר. מדצמבר, ראש הממשלה מחזיק את מדינת ישראל בלי שר משפטים, בזמן שהוא עומד למשפט, אוקיי? לא מוכן לשום פנייה של גנץ כדי למנות שר משפטים, כשאתה ואני, לא כולם יודעים, שהחוק אומר, אוקו קוק, שר המשפטים יבוא מתוך כחול לבן. למה הוא עושה את זה? אז זה בדיוק חלק מהעניין. העניין הוא לשחוק עד דק את הסיפור הזה של החוק בישראל ואת המעמד של היועץ המשפטי. ואם אתה שוחק אותו יותר ויותר ויותר, אז ביום הדין, כשכבר אולי יבקשו להוציא אותו לנבצרות, או שאולי תקום כאן ממשלה אחרת, הוא יוכל לשבור את הכלים, בוודאי גם במקרה של הרשעה בעוד 2-3 שנים. הסיפור הזה די מחושב מהבחינה הזו. השאלה עצמה של הסיפור, של מה שהיה שם באותה ישיבת ממשלה מפורסמת, אז אתה יודע, אנחנו נוטים כל הזמן לחשוב שיש שם איזו אסטרטגיה מאוד גדולה אצל נתניהו, והוא תמיד חושב איזה 2 צעדים קדימה, ואתה יודע, אנחנו בעצמנו אמרנו את זה רק לפני רגע, אבל מצד שני גם צריך לזכור שבסוף בסוף יש גם את היסוד הנפשי של נתניהו, שהוא מאוד מסוים ומאוד בעייתי אפילו, יש לו גם את הסביבה המאוד רעילה נאמר, וגם כן העובדה שהאדם הזה הוא נאשם בפלילים, ואי אפשר שבסופו של דבר כל המכלול הזה יחד לא משפיע על איך שהוא מנהל את העניינים, והוא לא מנהל את העניינים. אז זהו, אז אני רוצה לשאול אותך על העניין של הניהול של העניינים, כי לדעתי כן, אתה צודק, הוא לא מנהל את העניינים, זה פעם ראשונה מזה הרבה זמן שזה די ברור, אבל בוא נדבר על מה שקורה מבפנים, כי אני אגיד לך, 2 דברים קורים. אחד, האנשים שלו מתחננים אליו לא לנהל מסע ומתן עקר עם גנץ, אומרים לו, תקשיב, זה לא יקרה. 2, 2 שרים בכירים לפחות, לפי הדיווחים, מבקשים ממנו אתמול שלא ילך למאבק עבוד אחרי הסיפור של שר המשפטים, וגנץ אומר, דופס עמדה, אומר לו, אתה רוצה, אין בעיה, אני מוכן ללכת איתך לקואליציה, 2 רוטציה, אני ראשון. זה לא קרה לנתניהו אף פעם. נכון, כי שוב, אי אפשר להתעלם מהמכלול של הדברים, אני חושב שהוא באמת יותר מתמיד נמצא באיזושהי חוסר שליטה, והפאניקה המפורסמת שלו, כל הדברים שאפילו אריק שרון אמר עליו בעבר,
הם באים לידי ביטוי בימים האחרונים. אני חייב להגיד לגבי גנץ, אגב, אני חושב שבסופו של דבר הסיפור הוא בעיקר הנקודת פתיחה שלו במסע ומתן במסגרת ממשלת השינוי, פחות, אני חושב באמת שיש פחות התכנות לממשלה עם נתניהו, על אף כל החשדות שקיימים גם אצלי סביב כל מה שקשור לבני גנץ, הוא בעיקר משחק את המסע ומתן פה, אגב, באופן מפתיע, כי לא ראינו איפה הוא היה עד עכשיו, כן, בכל השנתיים האחרונות, בני גנץ הפוליטיקאי הזה שיודע לקפץ בין שני צדדים, ולכן אני חושב שזה בעיקר להגיע למקסום הישגים מבחינתו בממשלה שאולי תקום, שקוראים לה ממשלת שינוי. תשאר איתי רגע, אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את שירית אביטן כהן, כתבת פוליטית בגלובס. אלן, שירית, מה שלומך? שלומכם. אני בסדר, בואו שניכם, אתה תראה ואת תקשיבי לסינק שהבוקר אמר לי אלון שוסטר, שר החקלאות והמרחב הכפרי, בתוכנית בוקר שלנו בערוץ כנסת, בבקשה. עזות מצח של אדם חסר עכבות, שהוא רדוף פחדים, בתחושה של נרדפות אפוקליפטית, ואני לא חושב שהוא נותן לעצמו דין וחשבון פרט לכוח המניע. אתמול קראתי לזה מונרכיה או אנרכיה. או אני שולט לבד ואל תגידו לי מה לעשות, ולא מעניין אותי פריטטיות, או אנרכיה, שורפים את המועדון. למה שורפים את המועדון? לא בטוח שהוא ממש רוצה לשרוף את המועדון, הוא רוצה להבין בריונות פוליטית, כדי שיתקפלו חזרה להצעה התחלתית, שפירושה פירוק משרד המשפטים והסמכויות שלו וכן הלאה. אני הייתי בבלוק הרבה שנים, שירית, אני לא שמעתי שר שיושב בתוך קואליציה שמדבר ככה על ראש ממשלה. אני מסכימה איתך, אני חושבת שיש פה גם תהליך שהוא לא רק לא קואליציוני, אבל לא משנה, אנחנו כבר אנחנו מדברים על ממשלה שנראית כמו קואליציה מתפקדת, אבל הדבר שיותר חורה לי, אני חושבת שזה עצם זה ש... זעקות קץ הדמוקרטיה האלה שחוזרות על עצמם כל הזמן, שבסך הכל היה פה מאבק פוליטי סביב מינוי שר משפטים. נתניהו הציע שר משלו. אבל שירית, מאבק פוליטי ברשותך, מאבק פוליטי יכול להתקיים כשאין חקיקה. היא נפלה לי מהקו, וואי. שי, אתה שומע? מאבק פוליטי יכול להתקיים כשאין חקיקה, כשיש הסכם קואליציוני, ואז אתה יודע, ההסכם קואליציוני לא שווה הרבה, אפשר לעשות מה שבא לך, אבל פה יש חקיקה. כן, לא, אני ככה בזהירות אומר, אני הייתי מציע לא לגמד את האירוע הזה לכדי איזה ויכוח פוליטי כזה או אחר, יש פה שבירה מוחלטת של הכלים, לא היה כזה דבר שמצפצפים בצורה הזו, לא רק על הסכים קואליציונים, כי זה כן קורה, אבל על היועץ המשפטי לממשלה, בזמן אמת, כשהוא דופק על השולחן, אני באמת מציע לכולנו לא להתעלם מהדבר הזה, לא לעשות הנחות לאף אחד. לכחול לבן ולאלון שוסטר אני אומר, בוקר טוב באמת, טוב שגיליתם מימין נתניהו. אני מאוד לא אוהב אגב את הדיבור על זה על ראש ממשלה, תתפלא, מצד שר בממשלתו. לחלוטין אני לא מקבל את זה, אני חושב שזה דבר לא הגיוני בעליל, פריטטי או לא פריטטי, זה דבר שלא יכול להתקיים. אם כחול לבן חושבים את מה שהם חושבים על ראש ממשלה, הם היו צריכים להתפטר על אף הפריטטיות ועל אף כל מי שיגיד לך שזה לא הדבר הנכון לעשות ברמה הטקטית, זה שטויות, כי אנחנו רואים שנתניהו בסופו של דבר עושה את מה שהוא רוצה. אם מישהו צריך להתערב ויכול להתערב, בסופו של דבר זה בגץ, זה לא בני גנץ, הוא לא הציל את הדמוקרטיה הישראלית, בניגוד לכל המחמיאים והמחמיאות מהיום האחרונה. אני חייב לשאול לך את השאלה האחרונה, כי זה חשוב לי. כולם מדברים על הריקוד של בנט ויש עתיד, על הריקוד של בנט ועבאס, אף אחד לא מדבר על מרץ והעבודה, שי. כאילו זה קטע, אנשים חושבים שהם בכיס. זה נראה לי די לא חכם. זה לא חכם, אבל הם די בכיס, ואתה יודע מה, תשמע, צריך גם איפשהו לתת נקודות על זה שהם לא... הרי מה אנחנו רוצים? שהם ישחקו על כל המגרש? שהם יגידו, אנחנו אולי נקים ממשלה עם נתניהו? כמובן שהחלופה הריאלית יותר היא... שהם יגידו שהם לא מצטרפים לממשלה, אבל גם במקרה הזה החלופה היא בעצם בחירות חמישיות, והם יחטפו מהציבור שלהם ובצדק.
ולכן הם מנסים להלך פה על איזשהו חבל דק, מצד אחד להגיד, ובצדק, אנחנו לא נחבל במאמץ הזה, ואנחנו נתמוך במאמץ להקים ממשלה אלטרנטיבית, ומנגד אנחנו כן נעשה כל מאמץ כדי לשמור על הערכים שלנו, ועל איזה שהם קווי יסוד שאנחנו יכולים איכשהו לחיות איתם, ואני בוודאי לא חושב שצריך לוותר פה לחלוטין, אני חושב שמיכאלי צריכה להתעקש, היא תעשה נכון אם היא תנסה לייצר ציר לא רק עם הורוויץ, אלא גם עם אביגדור ליברמן. כן. יכול להיות פה הגנג'ר בסיפור הזה. כלומר, לצורך העניין, אם מיכאלי מגיעה להסכמה שהיא תקבל את משרד הפנים, כשאביגדור ליברמן יכול לחיות עם העקרונות שהיא רוצה להדוות בתוך המשרד הזה, מבחינת הרפורמות וכו', אז זה יהיה צעד מאוד חכם מול הגוש הנגדי, שזה בעצם הגוש הנגדי בתוך המסגרת, כלומר, מול שר ונפתלי בנט. אני מבין. טוב, מה אני יכול להכרח? חג שמח, שבת שלום, נעמת לי, תחדד את העיפרון, יום שלישי אנחנו נדבר על החזרת המנדט, זה הולך להיות. שייך אחלה ערב. יהיה כיף. כן. תודה רבה, שי. אני דיברתי כבר איתה עם דקלה שלנו, דוקטור דקלה כהן, מכון טרומן, החוג ללימודי אסלאם מהמזרח התיכון, האוניברסיטה העברית, ערב טוב דקלה, מה שלומך? אלחמדוללה, את יודעת, לג בעומר וגם רמדאן כרים, אבל אני, את יודעת, דיברנו את ואני כמה פעמים, ועכשיו הייתי צריך להגיד לך, ההכנות לבחירות ברשות בעיצומן יהי, אבל לא. זהו, מאוד יכול להיות, רוב האינדיקציות מורות על כך שאנחנו עושים איזושהי פניית פרסה אחורה. אבו מאזן כנראה עושה חושבים מחדש על כל הסיפור, הוא נלחץ מאוד מכמה כיוונים, גם מהכיוון של חמאס, שפתאום ההתלהבות יתר שלו מדאיגה אותו, וגם ממה שקורה לו פנימה, מה שקורה לו מבחינת אופוזיציה שלו בתוך הפתח שאמור להיות הגוף שהכי הכי הכי נותן לו תמיכה, פתאום יש לו בעצם פיצולים שממש מאיימים עליו. בואי רגע נתחיל מהסיבות הרשמיות. למה אבו מאזן אומר רשמית דוחים את הבחירות? מי השם? תראה, הכי קל ומה שכנראה הוא יעשה זה להאשים את ישראל, כי ישראל הודיע שיש לה התנגדות עקרונית לקיום הבחירות במזרח ירושלים. יתרה מכך, היה גם ניסיון לקיים איזושהי מסיבת עיתונאים של חלק מהמועמדים, וישראל לא אפשרה את זה. יתרה מכך, ישראל גם החזירה אחורה משקיפים אירופיים שהגיעו לכאן כביכול בתור נציגים לפקח על תואר. דקלה, אי פעם התקיימו בחירות לרשות הפלסטינית במזרח ירושלים? ודאי, ודאי. וזה באמת מה שישראל חוששת ממנו, מכיוון שתרחיש 2006, 15 שנה בדיוק אחורה, חמאס ניצח בגדול במזרח ירושלים. בעצם, פה בעצם אנחנו, החשש של ישראל זה באמת שידור חוזר. אז אחרי הסיבה, כרגיל, ישראל אשמה, בואי נדבר, האם יש בעצם איזה משהו שאנחנו לא יודעים, איזה סיבה נסתרת, שאבו מאזן מפחד מהבחירות ורוצה לשחק עם העניין הזה. תראה, מה שקורה לו פנימה, שוב, אני ממקדת את הדברים ממש בתוך הפתח, כי חוץ מזה שהפיצול בכלל, בכל הציבוריות הפלסטינית כבר רשם ציים שלפחות 36 רשימות, אז בתוך הפתח יש לו כבר 3 רשימות של אופוזיציה מאוד משמעותית, כשהחבירה של הערכתי הכי מאיימת עליו עכשיו, זה של מרואן ברגותי, נאסר אל קידווה, מצד אחד, ומוחמד דחלן מצד שני. זאת אומרת, יש פה 3 גורמים שמסוכסכים איתו בצורה מאוד משמעותית, והוא מרגיש מאוים, הוא פשוט מרגיש מאוים. הקרקע נשמטת לו מתחת לרגליים, ובעצם גם התמונה של הפגנות ברמלה עושה לו לא טוב. זאת אומרת, הציבוריות הפלסטינית עכשיו לא מקבלת את עלי התאנה הזה של ישראל השמה בכל. זאת אומרת, היום ברמלה יצאו מפגינים לרחובות. צריך לשים לב, עם שלטים שאומרים לא בדילי לנתחבת. אין חלופה לבחירות. כן. אני רוצה, רגע, ברשותך, את השאלה האחרונה, כי הזמן שלנו קצר היום, אבל אני חייב לשאול את השאלה הזו.
קסאמים מכיוון עזה לכיוון ישראל, האם בעצם דחיית הבחירות וההתחה של האשמה בדחייה בישראל תגרום להסלמה בין ישראל לבין הרשות? לא בהכרח, דווקא בחמאס, לדעתי, גם ביחס לירי הטילים האחרון, יש באיזשהו מקום רגל על הברקס. זאת אומרת, בסופו של דבר הם לא נגררו לסבב לחימה, כי הם יודעים שאם נגררים לסבב לחימה, אז כל הדיבורים על מסלול הסדרה פשוט הולכים לעזאזל. אז לא בהכרח, זאת אומרת, לא, הדברים הם לא קשורים באופן מוחלט, החמאס זה סיפור אחד והרשות זה סיפור אחר, ולא בהכרח סיפור הקליעה של האשמה בישראל הוא שיגרום לחמאס לחדש את ירי הטילים ביתר סט. לא, אני סבורה שזה לא הכרח המציאות. אני מבין. אנחנו נקווה לימים שקטים. אני מאחל לך חג שמח, רמדאן כרים. תודה רבה שהצטרפת לנו, דוקטור דקלה כהן. ואנחנו נדבר כי זה מתגלגל הסיפור הזה, זה עוד לא נגמר. צפו הערב למשהו קצת יותר החלטי מכיוונו של אבו מאזן. אנחנו כולנו אוזן. תודה רבה לך דקלה, שיהיה לך ערב טוב. בשמחה, ערב נעים. אל תזוזו מעברון ואני חוזר. עכשיו אולי להחלטה החשובה ביותר שהתקבלה בפורום שהוא ציבורי מזה הרבה זמן, נושא המפרץ, ותכף אנחנו נדבר עם החברים והחברות, הם כולם פה. דוד יעלומי, מנכ"ל משרד להגנת הסביבה, ערב טוב לך אדוני. ערב טוב. תודה שהצטרפת אלינו. עורכת הדין שרית גולן, חברת מועצת חיפה, יושב ראש ועדת איכות סביבה ויו"ר איגוד ערים במפרץ חיפה והקריות, ערב טוב לך. ערב טוב. ואחרונה חביבה, נועה הולנדר, מארגנת קהילתית במגמה ירוקה חיפה, ערב טוב לך. ערב טוב. אני רוצה להתחיל דווקא איתך, דוד, והשאלה שלי היא הכי straight forward. אתה, דיברתי איתך פה, אמרת לי, תשמע, הני, אנחנו רוצים לקדם את סגירת המפרץ כמה שיותר מוקדם. ואנחנו מקבלים עכשיו הודעה 10 שנים. למה 10? תראה, ממה שאני זוכר, קודם כל הייתה סקפטיות גדולה מאוד בכלל, האם תהיה החלטה. ונדמה לי שאמרתי לך שאנחנו נוביל להחלטה ותהיה החלטה, ואני אומר לך שזה הרבה בהודות לנחישות של השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל, שאני מזכיר לך, ביוני 2020 היא הצהירה והכריזה שהמפעלים הללו צריכים להיסגר, שזה החזון, ואני חושב שההישג הגדול קודם כל, שיש תאריך יעד. מדוע 10 שנים? אני אסביר, זה עד 10 שנים, כיוון שאנחנו היינו צריכים להגיע להסכמות בוועדה. כשהתחילה הוועדה לפני כ6 חודשים, מרבית המנכ"לים של המשרדים היו נגד לקבוע תאריך יעד. והגענו לתוצאה שמרבית המנכ"לים כיום, יש הסכמה די גורפת, למעט אולי 1 או 2, שחייב להיות תאריך יעד, ואני חושב שעד עשור זו החלטה מצוינת, שנותנת גם את הזמן להיערך. ו-2030 לא כל כך רחוקה. א', אני מסכים איתך, 2030 הרבה יותר קרובה מ-2300, וב', אני מסכים איתך, אנחנו מברכים על הסגירה, אבל רגע, תכף, הנה, אני חוזר אליך רגע, אני רוצה לפנות לעורכת הדין גולן. עורכת הדין גולן, את כבר, אני לא יודע כמה שנים בתוך המאבק הזה, אני רואה אותך מחייכת, אז אני מעריך שאת שמחה, אז בואי תגידי לי איך את רואה את ההחלטה הזו. קודם כל, אני שמחה שבשנה האחרונה יש לנו את השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל ואת המנכ״ל שלה יעלומי, כי אני חושבת שבאמת העובדה שהגיעו האנשים במקום הנכון, בזמן הנכון, הביאה והאיצה לקבלת החלטה.
המנכ״ל צודק, ההחלטה שהתקבלה היא דרמטית, העובדה שיש פה קול ברור שאומר שמטרופולין חיפה הוא בדעיכה, ושמי שמהווה חסם משמעותי זו התעשייה הפטרוכימית ובתי הזיקוק בתוכם, זו אמירה משמעותית. אנחנו בהערות ציבור נכניס את הדרישה שלנו שאנחנו מבקשים תאריך מוקדם יותר לסגירת כמה בזן. כמה מוקדם יותר? עד 2027 זה הזמן הריאלי מבחינת הערכות ושמירת רציפות משק האנרגיה, שכמובן את המחלי יחסון המזהמים יותר נדרוש אפילו קודם לכן, שאני מתכוונת לרחוב דגניה, רחוב המוות, שם יש מחלים של תשן שאין סיבה לא לפנות אותם כמה שיותר מהר, ופה הממשלה תצטרך לעשות עבודה מהירה, ולהוכיח שמדינת ישראל גם יודעת להוביל תוכניות גדולות, בפרקי זמן ריאליים יותר, ולא למשוך את הזמן. אני רק אגיד, כאילו, אני לא נוהג להגיד את זה, אבל זה לא שאנחנו תוקפים את דוד יעלומי והמשרד להגנת הסביבה, חס וחלילה, הנה הוא מחייך, אפשר לראות אותו מחייך. הוא כל הזמן מסכים לעלות ולדבר איתנו, אני יודע שהם בעד התהליך, אתה פשוט המשרד האחרי, אז מבחינתנו אתה האישיות הציבורית, אבל אנחנו חס וחלילה לא תוקפים אותך, ואני יודע שאתה בעד העניין. רגע ברשותכם, אחרי ההערה הזאת שלי, נועה הולנדר, אלה נועה, מגמה ירוקה, עוד ארגון מבורך וחשוב מאוד בחברה האזרחית. איך אתם רואים, שמענו את עורכת הדין גולן, אבל היא כבר בתפקיד רשמי, בואי ספרי לנו את העמדה של מגמה ירוקה. היי, שלום. אז אנחנו מאמינים שבמגמה ירוקה, כל עוד אין החלטת ממשלה ברורה עם תאריך נקוב לסגירת המפעלים והפסקת הפעילות הפטרוכימית במפרץ, אנחנו לא מורידים רגל מהגז. אנחנו מכירים את זה, החלטות כאלה מתפספסות והן נמרחות, והמאבק הזה הוא כבר עשור בתהליכים, ואנחנו לא נסתפק בפחות מההצהרה חד משמעית, סגירת המפעלים עד 2025, בהתאם להמלצה של המועצה הלאומית לכלכלה. אוקיי, אז בואי תגידי לי, אני מבין את העמדה, אני בעד, אני חושב שכולנו בעד, עכשיו בואי תסבירי לי איך אתם מתכוונים ללחוץ לכיוון הבעד הזה. מה תמשיכו לעשות? אנחנו ממשיכים להפעיל את הלחץ הציבורי שלנו, אנחנו מקדים את הכוחות שלנו לאגף התקציבים ולמשרד האוצר, שאנחנו מבינים שהם מנסים לטרפד את הקידום הזה, והם מונעים מלוח זמנים מפורט לצאת לפועל. זה המוקד שלנו, וזה מה שאנחנו ממשיכים לעשות. גם שבוע הבא אנחנו עושים מעל מחאה בירושלים, מול משרד האוצר, ואנחנו לא מוכנים שההחלטה הזאת לא תתמסמס. אז אם הזכרת את משרד האוצר, אז אני רק אומר, משכן לילה, רונן שלנו והחבר'ה, פנינו לפרופסור אבי שמחון, יו"ר ועדת המנכ״לים, כמובן פנייתנו לא נענתה כי הוא עובד ציבור זמין, פנינו גם למשרד האנרגיה להזמין אותם להשתתף או להתייחס, והם גם שללו את ההשתתפות. אני רוצה לשאול אותך דוד, תשמע, אני ואתה דיברנו, ואני לא זוכר אם דיברנו לפני או אחרי האסון בביירות, ואתה כמוני יודע, אני בטוח שאתה יודע מה רמת הסכנה לחיפה, כשכל הדבר הזה יושב שם ממש על המפרץ, ואנחנו מדברים על חיפה שנמצאת גם בשבר הסורי-אפריקאי. ואני יודע גם את העמדה שלך שאתה רוצה לקדם את זה. למה למשל מנכ״ל משרד האנרגיה, או אנשי משרד האוצר, הם לא מבינים את הדחיפות של העניין הזה, אם חס וחלילה קורה אסון? אני חושב, אין לי ספק שהם מבינים והם מודעים, כיוון שהדבר הזה ידוע. אני מזכיר לך ולצופים, מבקר המדינה התייחס לכך בדוח שלו על מפרץ חיפה, בדוח של 2019, ודיבר על כך, על הסכנה המאוד גדולה של האזור הזה. אגב, ועדת המנכ״לים וגם ההצהרה של השרה, ההכרזה של השרה במאי, במאי או ביוני 2020, הייתה לפני ביירות. ביירות זה, האסון בביירות זה עוד קריאת השכמה, עוד דגל אדום שעולה על מנת להזכיר לכולנו שהמפרץ הזה צריך להתפנות. ואגב, אני באמת לא מרגיש שאתה או אחרים תוקפים אותנו. אנחנו ניסינו בוועדה לפנות את המפרץ כמה שיותר מוקדם, ואנחנו נמשיך להיאבק על כך. אני חושב ש-2027, כמו ששרית אמרה, 2027 זה מועד נכון יותר, אפשר להיערך לכך, את המחלים של תשן אפשר כבר ב-2025 לפנות,
ואנחנו נמשיך להילחם ונאבק ונעשה את הכל על מנת לפנות את המפרץ. רגע, אני רוצה להגיד לך עוד מילה, לא רק בגלל הסכנה המאוד גדולה, שזה כמו חבית חומר נפץ בלב מטרופולין של 1.5 מיליון תושבים, אלא גם כי זה כלכלי, זה נכון, זה צריך פה את החזון, והחזון הזה צריך להביא איתו צמיחה, אזור שצומח, אזור שפורח, אזור שמחירי הנדלן סוף סוף יעלו, שהתושבים יישארו, שתהיה לשם הגירה חיובית, ובעיקר, בעיקר, לבסס את הכלכלה שלנו על אנרגיות מתחדשות. דוד, אני לא צריך, א', אני שמח שאתה בן ברית לתפיסה הזו, אני לא צריך לספר לך כמה עולה מטר מרובע עם נוף לים בתל אביב, לעומת כמה עולה מטר מרובע בחיפה, ובדיוק בשביל זה אני רוצה לעבור רגע לשרית. שרית, את מדברת על רחוב המוות. עכשיו, אמרתי לך את זה פעם, ואני אחזור ואומר את זה. כשאתה אומר לחיפאי נוף לים, הוא עושה לך כזה תנועת ביטול עם היד, נוף לים, ביג דיל. אתה אומר לתל אביב, נוף לים, הוא מוציא סכין בין השיניים ומוכן לצאת לקרב. עכשיו, זה מדהים אותי, כי אנחנו מדברים על משרד האוצר, שזה המשרד שהוא הכי קר במובן הזה, בתחשיב, ואני לא אוהב את התחשיב הזה, והם אלו שמתנגדים לסגירה יותר מוקדמת ולאף, הרי זה ייצר מאות אלפי עבודות. זה ישנה את המפרץ. איך יכול להיות שאת לא אומרת לי 25 או 27? אני באמת חושבת, פה בוא רגע נדבר על מאגף התקציבים, אני חושבת שלאורך כל פעילות הוועדה, הם חטאו לתפקיד שלהם, הם השתמשו בנימוקים מכל תחום שהוא לא התחום שלהם, כולל לדבר בשם משרד הגנת הסביבה, למה לא צריך לסגור את בזן. כמו שאמרת, הם מסתכלים דרך החור של הגרוש, ומצד שני מתעלמים מהמצב האמיתי של חיפה ושל הקריות לגבי מחירי הדירות פה. אני חושבת שאגף התקציבי פה חטא לתפקידו, חטא לזה שהוא חייב היה לראות את טובת הציבור וההבנה שלא הכל עובר דרך החור של הגרוש. אני כן אגיד לך שבמידה והתוכנית הזאת תצא לדרך, אז הבתים על הים יהיו הרבה יותר יקרים מהבתים שאפשר לקנות בתל אביב. ואין לזה ספק, רחוב דגניה שהיום הוא נקרא רחוב המוות, הוא אחד הרחובות הכי יפים בארץ. אגף האוצר, אגף התקציבי באוצר, פשוט צריך להתחיל לפתוח את העיניים שלו ולהסתכל על הציבור. אני אגלה לך בסוד, כשהמנכ"לים הגיעו לסיור במסגרת הפעילות של הוועדה, הם הגיעו לדגניה, הם הגיעו לרחוב המוות. הנציגה שהגיעה מאגף התקציבים מאוד לא אהבה והתלוננה על כך שהעזו להגיע התושבים כדי למחות ולבקש שיפנו את המחלים. היא התבטאה ואמרה שזה מאוד הורס לה את החשיבה על מה שצריך להיות, כן. כאילו זה משנה. זה האנשים שלא רואים שום דבר, הם לא רואים בני אדם, ובאמת למרבה המזל ולמרבה המזל של תושבי מטרופולין חיפה, היה לנו פה את פרופסור שמחון, והיה לנו פה את השרה גילה גמליאל עם הנחישות, כדי להילחם בדבר כן. הזה. אבל גם נועה אמרה את זה נכון, אז אנחנו לא מורידים רגל מהגז. אז אני רוצה לעבור לנועה. נועה, אני השארתי אותך לסוף, כי אתם באמת הדובדבן על הקצפת, מגמה ירוקה, העבודה שלכם לאורך שנים, שרים התחלפו, שרים באו, אבל אתם פשוט ממשיכים רגע על הגז, ואנחנו לא צריכים לקוות לאיזה פוקס, שתהיה לנו עוד שרה כמו גילה גמליאל, או עוד דוד יעלומי כדי לקדם את העניין. אני צריך ממך את באמת את הסיום של העניין הזה, כי די, הגיע הזמן שזה ייעלם לנו מהחיים, גם הדלקים האלו שמזהמים וגם כל המקום הזה. מה מגמה ירוקה עושים? כן, אז מגמה ירוקה, כמו שאמרתי קודם, ממשיכים עם הלך הציבורי. אנחנו גם, אנחנו שמים את החשיבות של התושבי מפרץ איתנו כבר שנים במאבק הזה. אנחנו לא יכולים להתפשר גם על הבריאות שלהם וגם על הזיהום אוויר בחיפה. אנחנו מבינים שיש פה בעיה בחיפה, יש פה בעיה של הגירה שלילית, אני בטכניון, סטודנטים כמוני, בורחים מהעיר אחרי שהם מסיימים את הלימודים שלהם. אנחנו מבינים שזה בעיה הרבה יותר גדולה, גם בהיבטים של משבר אקלים. אנחנו צריכים כבר להתנתק מהתלות הזאת בדלקים פוסיליים, ושהמדינה כבר תתחיל להיערך לאנרגיות מתחדשות, להתקדם ולא להתעקע בתוך המפעלים האלה,
ובאותו סטטוס קוו. אז אנחנו במשכן לילה אומרים שאנחנו אוהבים את חיפה, וחיפה עיר מדהימה ויפהפייה. אנחנו מודים מאוד לדוד יעלומי, מנכ"ל המשרד להגנת הסביבה. תודה לך, דוד. אנחנו שמחים שיש לנו בן ברית כמוך לעתיד טוב יותר לכולנו. אני מודה לעורכת הדין שרית גולן, שעושה ימים כלילות בעניין הזה כבר שנים, וכמובן לנועה הולנדר, שמייצגת את כל מגמה ירוקה שהיא מדהימה, ואנחנו רואים לתושבי חיפה, אנחנו איתכם בכלל, כל תושבי אזור המפרץ והצפון, אנחנו רוצים שתהיה לנו מדינה יותר נקייה ויותר טובה לחיות בה. תודה רבה לכם, גבירותיי ואדוני, שיהיה לכם ערב מצוין וחג שמח. חג שמח, ותודה רבה. אתם אל תזוזו, ובאמת כאילו, אני מת על חיפה. מגיע לאנשים בחיפה לחיות ים מדליק, בתים יפים, אזורים פתוחים, חלס עם הדבר הזה. מעברון, ואנחנו הולכים לדבר על אמריקה. 100 ימים לכהונת ביידן. קראו לו סליפי ג'ו, לכלכו עליו בלי סוף, אבל האיש ניצח, כמו שחשבתי שינצח. הוא לקח גם את הסנאט וגם את הקונגרס, והוא כבר 100 ימים בכהונה, והנה מה שהוא אמר אתמול בנאום הראשון שלו לאומה. I can report to the nation, America is on the move again. After 100 days of rescue and renewal, America is ready for a takeoff, in my view. We're working again, dreaming again, discovering again, and leading the world again. 100 days ago, America's house was on fire. We had to act. And thanks to the extraordinary leadership of Speaker Pelosi, Majority Leader Schumer, and the overwhelming support of the American people, Democrats, Independents, and Republicans, we did act. Together, we passed the American Rescue Plan, one of the most consequential rescue packages in American history. We're already seeing the results. למה החיוך הזה לא יורד? כי זו הפעם הראשונה בהיסטוריה של ארצות הברית שעומד נשיא האומה הזו, ומאחוריו יש שתי נשים. זה מעולם לא היה. ואיתי שניים, דוקטור נועה לוי, בית הספר לממשל וחברה, המכללה האקדמית העברית יפו, ערב טוב נועה, איזה חיוך, יאללה, איזה כיף. אני מרוצה. אני מרוצה מאוד. גם אני מאוד מרוצה, האמת היא, זו תמונה מדהימה, לראות נשיא שמאחוריו עומדות שתי נשים, סגנית הנשיאה ומנהיגת הבית, זה כיף. ולצידך יפתח דיין, פרשן לפוליטיקה אמריקאית, בא לבלוג על פילים וחמורים, ערב טוב, יפתח, מה שלומך? זה רגע מעורב, טוב. יופי, אני שמח שאתה איתנו. בוא, אתם יודעים מה? אני אשאל את השאלה הזהה בשלב הראשון, נתחיל עם נועה. נועה, 100 ימים לנשיא ביידן, שניסו לקרוע אותו בזמן הבחירות, הוא נשאר עם פסון, הוא נכנס לבית, ומה בעינייך או מה בעיניכם, אני אתחיל עם נועה, הדבר המרכזי שעושה ביידן במאה הימים הראשונים הללו? תשמע, זה תחרות מאוד מאוד קשה, כי הוא עושה כל כך הרבה דברים שהם פורצי דרך, אני מתלבטת בין באמת ההשתלטות על הקורונה, שלדעתי תוך חודשיים הם מגיעים בארצות הברית למצב שלנו פה בישראל, שזה פשוט אדיר אחרי מה שקרה שם. הכרה ברצח העם הארמני, העזרה הכלכלית לארצות הברית, וההבטחות בעצם לשינויים פורצי דרך בכלכלה האמריקאית, שלדעתי הוא אתמול מדבר פשוט סוציאל דמוקרטיה בנאום שלו, התרגשתי לראות את ברני עומד ומוחה לו כפיים, אז תשמע, זו תחרות מאוד מאוד גדולה, ואני אומרת, לאן הבן אדם רץ? לאן הוא רץ? אבל הוא רץ. כן, השאירו לו חבילה לא קטנה, יפתח, במיוחד בסיפור ש... כשהוא מגיע למשרד, הוא מגלה שאין שום תוכנית לחיסונים, אבל הנה אני נותן לך לנעוץ, גם אם תבחר שניים או שלושה דברים, אני לא אתרגש. מה בעיניך הדבר המרכזי מהמאה ימי הכהונה הראשונים של ביידן? אז באמת, אני חושב שכמו שציין, שההשתלטות על הקורונה, והיכולת בעצם להיכנס,
טוב, יש לנו איזה בעיה קטנה עם הרשת, כשאנחנו מפרגנים לביידן יותר מדי, כנראה שהרשת מתנגדת אלינו, תכף אנחנו נסדר את זה. נועה, אני רוצה להמשיך איתך, אוקיי? אני רוצה לקחת את זה עוד צעד קדימה, תראי. הוא עושה דבר, הוא לא בחור צעיר, ביידן. אנחנו מדברים על איש בשנות ה-80 לחייו, הוא ממנה טרנסג'נדרית לשרה, הוא ממנה נייטיב אמריקן, ילידה אמריקאית לשרה, הוא עושה קבינט שהוא קבינט מהפכני, והוא מכיר בה, דיברת על שואת העם הארמני, הוא מכיר בה למרות הסכסוך עם טורקיה, ואני רוצה להוסיף למשוואה עוד שני דברים שהוא עושה באופן מדהים. הוא נכנס בפוטין ואומר לו דיר בלק, והוא גם רב עם סין. כאילו כל מה שאמרו שטראמפ, אני רשמתי לי את זה פה ברשימה, עשיתי לי רשימה לפני איזה דברים מדהימים הוא עשה, ואנחנו כרגיל חושבים אותו דבר, אתה ואני. הוא קרא לפוטין רוצח, אחרי שעם כל הרטוריקה, כאילו making America great again, הוא שם את ארצות הברית בחזרה, בחזית המאבק של הדמוקרטיות כנגד האוטוקרטיות. הוא מדבר בנאום שלו בקונגרס, על הנשיא הסיני, כמי שהוא אומר, יש לי שעות על שעות על שעות של שיחות איתו, והוא אומר בצורה מאוד מאוד ברורה לאמריקאים, אל תטעו, הבן אדם, האיש הזה רוצה להיות הכוח המוביל בעולם, והוא תופר בנאום שלו את הפיכתה של ארצות הברית ליותר סוציאל דמוקרטית, כחלק מהמאמץ להישאר האימפריה הגדולה בעולם. הוא עשה את זה בצורה מרתקת, משכנעת, ולא בכדי, ה-approval rates שלו נשארים מאוד מאוד יציבים וגבוהים לכל אורך 100 הימים האלו. כן. אני חושבת, אתה יודע, כשאני ראיתי אותו בדיבייט של המפלגה הדמוקרטית, כשהוא התמודד לנשיאות, הוא היה מאוד חיוור. אתמול הבנתי משהו כשראיתי את הנאום. אני חושבת שהוא מאוד השתדל לא להיות רדיקלי מדי, כי הוא ידע שהאמריקאים לא יבחרו בו, ועומד לו נשיא ארצות הברית, איש עם ניסיון, שלא חשבו שיגיע להיות נשיא ארצות הברית, ומדבר בצורה שמעולם מעולם לא דיברו. כן. בקונגרס האמריקאי. כן, אני מסכים. אני רוצה רגע לחזור ליפתח, יפתח איתנו בטלפון, יפתח. אני מתנצל, אבל בוא תחזור רגע על התשובה שלך לשאלה הראשונה, הדבר המרכזי במאה הימים. אני חושב שהמאבק בקורונה, ובאמת הכניסה לנעליים של טראמפ, וירישת בעצם מערך החיסונים, דרך אגב, אני חושב שכן נכון לתת לממשל טראמפ קרדיט מסוים בהקמה שלו, יותר ממה שביידן נתן בתחילת הדרך, אני חושב שהוא היה הישג בהחלט מאוד מרשים, ואני מסכים עם נועה, אני חושב שזה לא רק ההעלאה של אותם רעיונות רדיקליים יחסית ופרוגרסיביים יחסית, זה בעצם, לביידן יש את, בזכות המתינות הנתפסת שלו, בזכות הפייסנות שבה הוא נשמע והאמפתיה שבה הוא מציג דברים, יש לו איזושהי יכולת ייחודית לקחת רעיונות רדיקליים ולהביא אותם למיינסטרים, להפוך אותם למשהו שגם משקי בית מתונים יחסית ולא רק אקטיביסטים של המפלגה תומכים בהם ומקדמים אותם. כן, יפתח, אני רוצה רגע להיכנס איתך לנקודה שדווקא חשבתי לדבר איתך, אתה יודע, מכל הדברים, ונועה אמרה את זה, הסיסמה של טראמפ הייתה making America great again. אני אגיד את זה בעברית, חלק מהנאום של ביידן שהכנתי. אין שום סיבה שלא ניתן יהיה לבנות להבים לטורבינות רוח בפיטסבורג במקום בבייג'ינג. אין סיבה שעובדים אמריקאים לא יוכלו להוביל את העולם בייצור כלי רכב חשמליים וסוללות, והוא גם מתכוון להעלות את שכר המינימום $15. אני לא מכיר Make America Great Again יותר מהדבר הזה. אני מסכים איתך, והמטרה של אותה שורה, שאני חושב שהיא אולי אחת השורות הכי חשובות בנאום הזה, אותה שורה שהזכרת על הטורקינות, בייג'ין ופיטסבורג, היא לנסות לגשר על איזשהו פער בין אמריקה הכפרית ואמריקה של הצווארון הכחול, אותם עובדים בסקרנטון שממנה בא ביידן, ובין אמריקה הליברלית, לנסות להנגיש את אותו חזון ליברלי של מאבק בבעיות האקלים ואנרגיות מתחדשות, לעולם שבעצם מונגש גם לאותם אנשים בלי השכלה אקדמית, בלי התחברות לאותם מוקדי כוח עירוניים. זאת הייתה המטרה אולי הכי חשובה של ביידן. דרך אגב, אחוזי התמיכה שלו, שנועה הזכירה, הם גבוהים, אבל הם לא הרבה יותר גבוהים מהאחוזים שבהם הוא הצליח את טראמפ. נכון. כלומר, הוא לא נהנה פה מאיזשהו ירח דבש יוצא דופן ברמה האישית, כן ברמת התמיכה בנושאים. באמת, הניסיון שלו היא לנסות לפרוץ את
את הקיר זכוכית הזה שעומד בין אמריקה הליברלית ואמריקה הכפרית, ימים יגידו אם הוא יצליח, זה ממש מאוד קשה, אבל הוא בהחלט עשה צעד בכיוון הנכון. אוקיי, תשאר איתי רגע, כי אני רוצה לפנות את השאלה הבאה לנועה, ויש לי עוד שאלה אחרונה אליך. נועה, שימי לב, ביידן עוד אומר, עוד משפט שלדעתי הוא משפט קריטי. וול סטריט לא בנתה את המדינה הזו, מעמד הביניים בנה אותה, והוא מוסיף ואומר, אני שם את קמלה האריס, שהיא הכוכבת רוק הכי גדולה היום בעולם, נקודה, להיות אחראית על חיבור כלל האמריקאים, תפסיקי לחייך, לאינטרנט מהיר, זה יעזור לילדים שלנו ולעסקים להצליח בכלכלה של המאה ה-21. האיש הוא מהפכן. הוא מהפכן, ואתה יודע מה מרגש אותי מעבר לזה שהוא מביא איתו גם את קמלה האריס, שהיא כוכבת רוק? שבעידן שהרשתות החברתיות מחנכות אותנו לסגוד לנעורים, יש לנו פה גבר מקשיש ואישה ביחד כפאור קאבל, זה כל כך פורץ, כל כך הרבה תקרות זכוכית, ואני רוצה להתחבר למה שאתה אמרת, אתה יודע, ארצות הברית בחלקה הגדול היא מדינת עולם שלישי, 30% מהאוכלוסייה לא מחוברת לאינטרנט, זה פורץ דרך מה שהוא אומר, הוא אומר את המשפט המדהים שאני מאמצת לקורסים שלי, שאני מלמדת את טראמפ, סליחה, את טראמפ, שלא נדע, את מרקס, איזה השוואה, שלא נדע. הוא אמר שמזמן הבנו שהאושר לא מטפטף כלפי מטה. It doesn't trickle down. כל התפיסה הניאו-ליברלית זה שהאושר, של העשירים שהוא רוצה למסות עכשיו, מטפטף כלפי מטה, והוא לא מטפטף כלפי מטה. זה נאום, אתה יודע שהוא היסטורי, וכל מה שחשבתי זה שצריך לשמור עליו טוב טוב, שלא ינסו להתנקש בו. סליחה, אורייט, טוב, אני רוצה להודות לך נועה, תודה רבה לך דוקטור נועה לביא, היה לי כיף לראות אותך מחייכת כל כך הרבה, יפתח, אני חוזר אליך לשאלה אחרונה, ואני דווקא על העקבים של נועה, אתם יכולים להשאיר אותה רגע באוויר, הוא מאוד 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 סוציאליסט, הוא אפילו, יש כאלה שטוענים, וקראתי מאמר דעה מאוד חריף נגדו, דווקא מדמוקרט שהוא מתון, שאומר שהוא פשוט סנדרס, הם קיבלו סנדרס, הם בחרו ביידן וקיבלו סנדרס. מה, איך אתה רואה את זה לעתיד? אני לא חושב שהוא סוציאליסט בכל רמה חבריו, אני חושב שהוא כן עדיין בצד היותר מיינסטרימי של המפלגה, אין ספק שהוא למד הרבה מהלקחים שאובמה בעצם הפיק בדרך הקשה, שבעצם אם אתה לא הולך big and fast, אם אתה לא הולך על הוצאה משמעותית, שעושה איזשהו עיצוב שונה ויוצא דופן בחיי האזרח, במעט מאוד זמן שיש לך עד בחירות אמצע הקדנציה, שבהן רוב הנשיאים בעצם מאבדים את המפתחות לחקיקה משמעותית, אתה בעצם תתחרט על זה אחר כך. אובמה גילה את זה על בשרו, טראמפ לא הצליח להעביר המון דברים ברמת החקיקה זולת קיצוצי המסים שלו. הדברים האלה זה דברים שאתה אחר כך מתחרט עליהם, וביידן פשוט מבין שאתה צריך ללכת חזק על כל הקופה, וגם על דברים שלפעמים הם אפילו מעבר לאינסטינקט שלך, כי האינסטינקט של ביידן הוא לא להיות ברני סנדרס. האינסטינקט של ביידן הוא כן לפנות למכנה משותף רחב יחסית של אמריקאים, אבל בהחלט הוא הולך בכיוון הזה של האסטרטגיה, ובנוסף הוא גם לוקח בחשבון שבעצם דעת הקהל האמריקאית יותר פתוחה היום להוצאה ממשלתית משמעותית. האזרח כן. האמריקאי רוצה יותר מעורבות בכלכלה. אם ביל קלינטון בשנת 92 אמר באותו נאום בדיוק שנגמר עידן הממשלה הגדולה, אז ביידן בעצם בנאום הזה אומר בדיוק ההפך, אומר עידן הממשלה הגדולה חוזר וחוזר בגדול. ועוד לא דיברנו על מה שהוא אמר על ההגירה וסיום הסאגה, ונועה פה לא מפסיקה על חייך. אני מודה לשניכם, דוקטור נועה לביא, יפתח דיין, היה לי לעונג, ואנחנו בטח נדבר בקרוב שוב פעם. חג שמח וערב טוב. חג שמח. אל תזוזו, קיבלתם את החג השמח, מיד אני עובר לדבר האחרון, וזה הדובדבן. ההיסטוריה לא מסופרת. ויש לנו פינה משותפת עם הקשת הדמוקרטית המזרחית, אחד מארגוני החברה האזרחית הטובים והחשובים והמדהימים ביותר שהיו אי פעם במדינה הזאת. ואיתנו נמצאת יעל בן יפת, לשעבר מנכלית הקשת הדמוקרטית המזרחית, חברת מועצת העיר תל אביב יפו, כיום אשת חינוך. ערב טוב יעלי. ערב טוב. מהמפגשים שלנו כל הזמן, אני צריך לקרוא לך יעלי. ולצידך יושבת אסנת טרבלסי, מפיקה ויוצרת, אחת מיוצרות הסדרה המדוברות ביותר במדינת ישראל בימים האחרונים, המדריך לג'נטריפיקציה. ערב טוב אסנת, מה שלומך? ערב טוב,
ערב טוב, שלומי מעולה. אני רק אספר לך את הדבר הבא, כי כולם יודעים שאני משתתף בסדרה. היום עצר אותי, מישהי אמרה לי כל הכבוד, ומישהו ברחוב עצר אותי ואמר לי, בגללכם הבלגן ביפו. אמרתי לו... יש דיבור כזה. כן, אמרתי לו, אני מתנצל, לא הבנת את הסדרה. אבל בסדר. יעל, אנחנו מדברים על ההיסטוריה הלא מסופרת, ואת יודעת, הרבה מאוד אנשים פונים אליי ואומרים לי, בואי נה, תקשיב, מה זה הדבר הזה? אז אני רוצה קודם כל שתגידי שיש באתר של הקשת הדמוקרטית המזרחית מקום שבו אפשר ללכת ולקרוא יותר בהרחבה על האירועים שאנחנו מדברים עליהם. תסבירי בדיוק איך. נכון, הפרויקט של בעצם הפרויקט של הקשת שבא לספר את ההיסטוריה המזרחית או ההיסטוריה הלא מסופרת, יצא לפני כמה שנים גם ביומן, יומן שנתי כזה, אבל כל המידע נמצא באתר הקשת, ואפשר לקרוא את זה שם, פשוט להיכנס ולראות כל כך הרבה אירועים, וגם יש אתר של פרויקט החינוך של הקשת הדמוקרטית המזרחית, שמכיל את כל המידע הזה, ואפשר לקרוא ולהחכים, בהחלט. אם היית מדברת בערבית, הייתי אומר לך, יעל, היום נחקי על צ'רלי ברדד, ונדבר גם על... צ'רלי ברדד. יוסף, צ'לרי ברדד, נדבר על יוסף שם טוב, אז בואי נתחיל את ההיסטוריה לא מסופרת, אולי אחד מהאנשים הכי מיוחדים שגרו במדינת ישראל אי פעם, שמו היה יוסף שם טוב, ספרי לנו מי הוא. אז בעצם הוא נפטר לפני 7 שנים, אם הוא היה חי היום הוא היה בן 97, הוא היה אחד מהנגני האוד הכי מוכשרים, הסיפור שלו בעצם, הסיפור של העלייה שלו לישראל והחיים שלו כאן בישראל ומה שקרה לו, זה בעצם סיפור של דור שלם, של אנשים מוכשרים שהגיעו ממדינות רבות, מדינות ערב והאסלאם, ולא הכירו אותם פה. הוא היה כל כך מוכשר, מגיל 8 הוא התחיל לנגן, בגיל 12 הוא התחיל לנגן גם בבתי קפה, הוא הגיע למשפחה מאוד מאוד עמידה, בגלל שהוא היה כל כך מוכשר, לא יקוראו לו יוסף שם טוב, אלא יוסף אל-עווד, יוסף נגן נעוד. הוא היה ממש ילד פלא. יוסף שם טוב היו קוראים לו. בערבית זה שם טוב, צריך להדגיש את הטט ואת הבט, שם טוב. אבל לא קראו לו ככה, אבל גם את צריכה להגיד שבגלל שהוא הגיע לארץ, והתייחסו אליו בצורה לא הכי מכבדת, הוא גם רכש מקצוע, ההורים שלו התעקשו שהוא ירכוש מקצוע, הוא היה מהנדס. נכון, נכון, הוא עבד כמהנדס, אבל קודם כל, אני מצאתי איזשהו נתון מעניין, הפיגוע שהיה בבית הכנסת מסעוד השם טוב, שבעקבות שיש שמועות שטוענות שזה היה פעילות ציונית כדי לעודד עלייה, היו שמועות כאלו, אז זה על שם סבתא שלו, מרוב שמה היא משפחה עשירה. כן. כן, מסעודה. ובעצם בארץ הוא לא, הוא כמעט לא, לא ניגן. הייתה תקופה שפשוט באמת עבד כמהנדס, אבל לקראת סוף ימיו הוא נכנס לתזמורת הערבית בכל ישראל, ובעצם זה, הוא אומר ששם זו הייתה התקופה הכי מאושרת בחייו, ששם הוא הרגיש שהוא מצליח לממש את עצמו, החיים בישראל היו מאוד מאוד קשים בשבילו, הוא הגיע משפחה, כמו שאני כל פעם אומרת, שהוא הגיע משפחה עשירה, אבל הוא באמת הגיע משפחה עשירה לכפר אנה, שזה היה איזושהי מעברה מאוד מאוד ענייה. אור יהודה. היום איזה קריית אונו, אור יהודה כזה, והחיים שלו היו מאוד קשים. צריך להגיד, הוא היה איש מאוד קשוח, אני ראיתי את הסרט צ'לרי ברדד, הוא היה איש מאוד קשוח בדרך שבה הוא התייחס לנגנים שלו, אבל כולם אהבו אותו אהבת נפש, והיום התזמורת פורקה כשהוא פרש לגמלאות, והיום כולם מחפשים קטעים שבהם הם מופיעים, כי זה נהפך לוינטג' והם מאוד מבוקש. כן, וצריך להגיד באמת תודה ליאיר דלל, שהוא זה שהחזיר אותו לתודעה, בהתחלה צ'לרי בגדל הזה היה מופע, ובסוף זה היה, הפך להיות גם סרט. ואם לא יאיר דלל, שבאמת כינס את גדולי המוזיקאים העיראקים, הקלאסיים, שבארץ לא הכירו אותם, ובעיראק לימדו אותם באוניברסיטאות, ופה בארץ הם עבדו בעבודות, במקרה הטוב בעבודות מסודרות, במקרה הלא טוב בעבודות מזדמנות,
ומין דבר נפלא כזה שנעלם לנו מהידיים, ואם לא באמת הסרט הזה, ויעיר דלל והעבודה שהוא עושה כדי וגם, לשמר את זה, לא היינו יודעים על זה. וגם נזכיר, בחסות עיריית תל אביב הוחרב קפה נוח, שהיה מקום שהיו בו מפגשים ובתי קפה, ויש לנו גם עוד כמה חבר'ה צעירים, כמו דודי שעושים מוזיקה, דודי שיש לו להקה, לפלפולה וכו' וכו'. אבל עכשיו אני גם מזכיר יום עם פטרו של יוסף שם טוב, היה ראשון לאפריל, אני בסוף אזכיר עוד משהו, אבל אני רוצה רגע לעבור לאוסנת. אוסנת, בואי נדבר על אחת הדמויות הכי אירופה, הכי גלם שהיו פה אי פעם בארץ, רונית אלקבץ. הכי קרוב להוליווד אי פעם. אבל זה מעניין שאתה מתייחס אליה כאל אירופה, כי היא גילמה בימה, קודם כל היא הייתה במאית המזרחית הראשונה. היא גילמה דמויות של נשים מזרחיות, נשים מזרחיות אחרות, לא כמו שהיה עד כה, עד אז נהוג. זאת אומרת, היא הביאה את המזרחיות הבורגנית, שיקוני רסקו, בתים שיש בהם, שזה לא הכל שבור, או לא הכל מרגיש עני, אלא מזרחים שיש אפשרות. את יודעת על איזה אירופה חשבתי? על איזה? על צרפת ופריז. זה הדבר הראשון? פריז זה המקום שלה. זה הדבר הראשון שעלה לי בראש, הגלם הצרפתי הזה, האיכות הבלתי... היה לה אותו. היה לה אותו. אני חושבת שהיא הייתה הדיבה היחידה שהייתה פה. באמת, זהו. היא הייתה דיבה. תודה. ללא ספק. כל פעם שהייתי פוגש אותה באישי, הייתי... בפשטות שהייתה, ביום-יום שלה, היה משהו מאוד פשוט ומאוד נגיש ומאוד חם ומאוד... אוהב, היא תמיד תדאג, ותמיד המון נוגעת, המון מלטפת, אבל היא הייתה דיבה, ללא ספק. אבל תכלס, את יודעת, זהו, זאת המילה שחיפשתי, דיבה, זאת המילה. איבסן, לא איבסן, סופיה לורן, כל השחקניות הדרום-איטלקיות, דרום-צרפת הגדולות, אבל אני רוצה להגיד משהו עליה, היא בסך הכל, למרות שהיא יושבת לנו בזיכרון באופן כל כך חזק, היא בסך הכל שיחקה ב-18 סרטים. ועל ה-18 סרטים האלה... היא שיחקה בארץ. כן, בארץ. היא שיחקה בעוד משהו כמו 7 סרטים בצרפת, ובסדרה, וצריך לציין... אני, דרך אגב, פגשתי אותה בצרפת, בהצגה הראשונה שהיא שיחקה שם, זה היה באמת כמה חודשים אחרי שהיא הגיעה לשם, היא לא ידעה צרפתית, והיא שיחקה בהצגת יחיד על מרתה גרם בצרפתית. מדהים. ומשם, הסרט הראשון שהיא שיחקה, רק חשוב זה, הסרט הראשון שהיא שיחקה אחרי ההצגה, היה סרט של 2 במאים מרוקאים, והיא שיחקה דמות של טרנס מרוקאי. וואו. אז אני רוצה להוסיף גם עוד משהו, היא היחידה מעולם בישראל שזכתה ב3 פרסי אופיר. היא היחידה. עכשיו אני רוצה... יש הרבה דברים שהיא הקדימה וזה, אני גם חשבתי על זה, יש בינינו שנה, אז זה קצת מוזר לי לספר עליה כעל היסטוריה, אבל היא באמת עשתה פה כמה דברים שהיא שינתה תפיסות ושינתה ביחד עם אחי השלומי, שרואים אותו כאן, אבל גם לבד, היא בעצם מאוד מאוד שינתה משהו באיך שאנחנו תופסים נשים בכלל, ונשים מזרחיות בפרט. ועכשיו אני רוצה לדבר על משהו שלא מדברים עליו הרבה, כשמזכירים את רונית אלקבץ, מעבר ליופי המדהים שלה, והדיוויות, והכישרון משחק, היא הייתה פעילה חברתית, אבל שקטה. הייתה נשיאת אחותי. יופי. היא לא הייתה שקטה כל כך, היא הייתה נשיאת אחותי, היא דאגה להגיע, והיא הבינה את החשיבות שלה בתוך המסגרת הזאת, היא פעלה, היא דיברה, היא תמכה, היא הייתה שם. אבל אני חושבת, אתה יודע, שבעצם אי אפשר להפריד את הדברים. אני לא חושבת שהסרטים שלה, אפשר להפריד אותה מהפעילות החברתית שלה, כי היא יכלה לבחור כל מה שהיא רוצה, לשחק, והיא יכלה גם לביים דברים אחרים, והיא בחרה להביא את הסיפור שלה. היא גם אמרה את זה, שהיא מביאה את הסיפור של הבית המרוקאי. והבית המרוקאי שלא הכירו עד אז, אני שוב, זה חשוב לי להגיד, כי אני זוכרת ששלומי גם סיפר לי על כל מיני תגובות שהם קיבלו, אפילו בתהליך שהם עשו את הסרט, על הבחירה בבניין שהוא לא מת לנפול, אלא בניינים של רסקו, אתה יודע, שהיו אותה בכל הערים, אשדוד, נתניה, קריית ביאליק, איפה שהם גדלו, ובאר שבע, בניינים של 8 קומות כאלה, שיש סלון, זה בית מזרחי שאני מניחה שאפשר יהיה למצוא אותו בכל בית
במזרח התיכון, במעמד הבינוני. ועד אז אני לא ראו את הבתים ככה, תמיד מזרחים גרו בבתים מפורקים, ארוסים. או לא, הראו אותם גרים בבתים מפורקים, ארוסים. נכון, הם לא גרו. נכון, לא, אני מדברת על הדימוי, עד אז אני מדברת על סרטים, אני לא מדברת על המציאות עצמה, והיא הביאה את זה, והיא שינתה את הדבר הזה, וגם איך שהייתה לבושה, וגם איך שהייתה, תראה, גם הדמות, אתם מביאים פה קטע מיידות, שהיא שיחקה שם דמות פלסטינית, היא... רונית יחסה הרבה חשיבות לאיך שהיא נראית, וכל בגד וכל זה. הבגד שהיא לבשה כדמות, פה, בדיוק בעדות שהיא סיפרה, הביאה סיפור של אישה פלסטינית, היא לבשה בגד שאני זוכרת שאני ראיתי אותו, ואמרתי, וואלה, זה נראה בגד מאוד יקר, לא של אישה שהולכת לעבוד, אבל כאילו באיזשהו מקום, זה שינה את איך שהסתכלנו על האישה הזאת. כן, אני מתגעגע. זה מה שהיא עשתה גם בסרטים שלה. אני מתגעגע לסרטים שלה. מאוד. גם אני? כן. אני רוצה רגע לחזור ליעל. יעל, אני הולך להזכיר את התאריך הבא, 11/4/1950. 1950, אני מזכיר. התאחדות התימנים שולחת מכתב ראשון על היעלמות ילדים, ואנחנו נמצאים בסאגה הזו עד היום. בואי תזכירי מהר מי שולח ולמה. באמת התאחדות התימנים מדווחת בפעם הראשונה, ב-11/4, זה לפני 71 שנים, היא שולחת מכתב לשר המשטרה בחור שטרית, ואומרת לה, לא, נעלמו ילדים. שלושה ילדים תימנים נעלמו, ואנחנו מבקשים שתבדקו את זה. כמו שמדינת ישראל, כמובן, אנחנו יודעים עד היום, כמובן שלא הייתה שום תגובה, ואחרי כחודש, הם שולחים מכתב שני, ואומרים, במכתב הראשון עוד לא נענה, והם אומרים, נעלמים, זה לא רק שלושה ילדים האלו שנעלמו, נעלמים יותר, אנחנו מגלים תופעות הולכות וחוזרות ונשנות של, של היעלמויות ילדים, עדיין לא, עוד לא הבינו שיש פה תופעה של חטיפות ילדים, וכמובן שגם המכתב הזה לא זכה לתגובה, כן. ורק עבור 17 שנה, המדינה מחליטה בפעם הראשונה, לבדוק. כשכבר התינוקות האלו, כבר בני 17, 20, אי אפשר לדעת, היא מקימה ועדה ראשונה לבדיקת הטענות. כן, ואנחנו נמצאים היום 71 שנים אחרי, ועדיין אין פתרון לדילמה. אני רוצה להודות לך, יעל בן יפת, תודה רבה שהצטרפת אלינו, חג שמח. אסנת טרבלסי, אם עוד לא ראיתם את המדריך לג'נטריפיקציה, אל תעשו לי טובה, תעשו לעצמכם טובה ורוצו לראות. אסנת, לילה טוב, תודה רבה. לילה טוב, תודה. תודה לך. ואני אומר לכם, בשמי ובשם כל הצוות הענף והמדהים שנמצא פה, שהיום באמת שיגעתי אותו, לילה טוב משכן לילה, סוף שבוע נעים, חג שמח, אוהבים אתכם. ראשון, שלישי וחמישי בשבוע הבא, אני יושב פה, בשלישי יש לי את חגיגת החזרת המנדט או הכרזת הקואליציה. בואו תצטרפו אלינו. לילה טוב.